שבוע לאחר הטבח בעיר דומה, תקפו בסוף השבוע הכוחות האמריקנים בסיסי נשק כימי בסוריה. להבדיל מהתקיפה ב-2017, אז תקפה ארצות הברית לבדה, הפעם גייס טראמפ שתי בנות ברית חשובות לצידו, בריטניה וצרפת. A combined operation with the armed forces of France and the United Kingdom is now underway. We thank them both. עבור ראש ממשלת בריטניה, תרזה מיי, התקיפה בסוריה היוותה הזדמנות לגמול לארצות הברית על התמיכה הבלתי מסויגת בפרשת המרגל הבריטי. אך לא כולם בממלכה תמימי דעים לגבי התקיפה. באופוזיציה טוענים כי מיי פעלה לבדה ולא קיבלה את הסמכות הנדרשת מהפרלמנט. Parliament should be consulted, Parliament should be allowed to take a view on this, but instead the strikes were launched last night. Parliament is in session on Monday. She could have come to Parliament on Monday to discuss the whole situation. Instead, they've launched these strikes. בצרפת קיווה הנשיא מקרון שהתקיפה בסוריה תעזור לבסס את מעמדו כמתווך בסכסוך שבין רוסיה וארצות הברית. אך גם שם נתקל הנשיא בביקורת מבית, ממין ומשמאל. Le risque de guerre généralisée dépend toujours d'incidents qui, à première vue, semblent sans proportion avec les effets qu'il engendre ensuite. ארצות הברית, בריטניה וצרפת ממשיכות לשלב כוחות גם בתחום הדיפלומטי, ופנו שוב לאום בדרישה חדשה לחקור את התקיפה הכימית. נראה כי מול משולש הרשע, איראן, רוסיה וסוריה, קמה ברית חדשה של ארצות הברית, צרפת ובריטניה.